יש ששואלים עלינו איך אתכם כבר לא שומעים. צופיה, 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 שומעים גם שומעים, אפילו שומעים יותר מדי. רגע, מה הרוח השליליות הזו שנפלה עליך? אהיה נכון, הצופים לעתיד. מה קורה פה? אני רואה פה חוצות סחולות. על מה אתה מדבר, גד? אינך רוצה להיות ראש גד? של נעליך מעל רגליך, חוצות כחולות, נו באמת! תופיעה! תירגי, תראי מה קורה פה. אומייגאד. אומייגאד, גד! אומייגאד, גד! איזה כל החוצה מכחולה נעלה? אני חייבת מים, אני לא נושמת, אני לא נושמת, גד. אלוהים, גד, מה עושים? מה פשר הדבר הזה? זה, נראה לי הם חוגגים איזה משהו. מי זה? זה השומר הצעיר? לא, לא. הנוער עובד והלומד? הנוער, נראה לי הנוער. לא! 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 אנחנו מוכנים, גד, תראה לי את הקשר? וואי, יופי של קשר שמינית יצא לך? אולי נוכל לקשור את הכחול הזה. היי, עצור! עצור לו שאני קושר? יש להם עזרה? הכל בסדר? דווקא... מה זה חד הכחול הזה? אולי... הוא נראה מאוד נחמד. אולי, אולי הוא חניך כאן. הוא נראה ממש דומה לחניכים שלנו בצופים. אז תשאל אותו, תשאל אותו אם הוא חניך ותשאל אותו מה זה כל החגיגה הזאת וכל הכחולים שהציפו אותנו פה. אבל אם הוא מדריך בכלל, אין להם מניבות בצבעים. אז בוא נראה, בוא נשאל אותו. קו, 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 אין לך, חביבי. מה הפכת העניבה האדומה? עניבה? מה, אנחנו בכנסת? זו אחלוך האדם שלנו. רוח אדום, חולצה כחולה, אנחנו בני מושבים כמובן, הכי טובים שיש! ומה משמעות החולצה הכחולה? איפה אתה? החולצה הכחולה מסמלת את העבודה. הצבע הכחול מסמלת מעמד העובדים. והעניבה האדומה הזאת, מה? השרוך האדום. השרוך האדום מסמלת דם הפועלים. הצבע האדום הוא צבע הדגל של התנועה הסוציאליסטית שעבדה למען מעמד העובדים. כולנו יחד בני המושבים, חיוך על הפנים. מעניין, מרתק מאוד. מה דעתך אולי לעבור אלינו? כן, תקשיב לי, כחול אחד. יתאימו לך החאקי, בולי, שלא לך פצצה, ממש, הצבעים, אני רואה, בולי. לעבור? אין סיכוי, אני נשאר בבית, עם בני המושבים. לא עובר. לא, נראה לי אלה מוכנים לגמרי. תגיד, עוד שאלה. מה? מה? מה בדיוק קורה
ההתקהלות הזאת, חזות כמות שכבולים במקום אחר. יכול להיות שאתם יצאתם למחנה קיץ בחוקה? לא, זהו חג המעלות שלנו. חג המעלות! טקס פתיחת השנה המסורתי שלנו, שבו אנו מציינים את עלייתם של שכבות ד' לתנועה. מעלות מעולות מעולה! אני רואה שאת מתעניינת, סופיה, רוצה להצטרף אלינו להמנון של בני המושבים? אבא, איך קוראים לי? האמת ש... אבא... זה די מרגש פה, כל החבר'ה פה מאוחדים כזה. נו, אז הצטרפו? האמת, גד, גם ככה נראה לי אין לך שום סיכוי להיות רק גד. אז יאללה, נו. כולנו יחד.